אנחנו בפרשת גן עדן, פרק ב' מבראשית. ראינו שהשם אלוהים שם את האדם בגן עדן לעודה ולשומרה. ועכשיו הוא מצווה אותו ציווי, פסוק ט"ז. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. לכאורה נראה מהפסוק הזה שהאדם נצטווה לאכול מכל העצים. אז נראה שעיקר כוונת הציווי כאן היא שאתה רשאי לאכול מכל עץ הגן, ומנהן נשמע עליו, זאת אומרת, ולא מהעצים שאני אומר לך. כן, זה מה שהוא אומר לו בפסוק הבא. שוב, הכוונה היא כאן היא שעל ידי זה שאדם יאכל מכל עץ הגן, ממילא הוא לא ייכשל באיסור שהשם מטיל עליו בפסוק הבא. אגב, אנחנו רואים פה פעם ראשונה שיש בתורה ציווי. יש כאן ויצב השם אלוהים על האדם. הציווי הוא מראה שהאדם הוא בר ציווי, בר דעת ובעל בחירה, שיוכל לקיים את ציוויו של השם. אמנם נאמר לאדם בפרק הראשון, נאמר לו פרו ורבו ומילאו את הארץ, אבל שם לא נאמר לשון ציווי, נאמר ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים. פה יש פעם ראשונה לשון ציווי. ובכן, מה האיסור שיש כאן? זה פסוק הבא, פסוק ז'. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. כן, העץ הזה שאמרנו שהוא נקרא עץ דעת טוב ורע, דהיינו שאכילה ממנו מביאה את האדם להחליט מה טוב ומה רע. השם מזהיר אותו מלאכול מן העץ הזה, והוא אומר לו כי ביום אכולך ממנו מות תמות. המילה כי כאן אין פירושה זה טעם הציווי. טעם הציווי איננו כי ביום אכולך ממנו תמות, אלא טעם הציווי הוא כי זה לא לטובתך. אבל הוא מזהיר אותו שאם הוא יאכל ממנו הוא מות ימות. ונאמר פה ביום אכולך ממנו מות תמות, נראה להלן שהוא אכל מן העץ ולא מת באותו היום, ושם נפרש למה זה לא קרה, אם זה פירוש הפסוק. טוב, על כל פנים ברור לגמרי שהאכילה מן העץ הזה לא טובה לאדם, והאלוהים רצה למנוע ממנו את הרעה הזאת. היא לא טובה לאדם, אלא היא רעה לאדם. ויאמר, אנחנו קוראים פסוק י"ח, ויאמר אדוני אלוהים לא טוב יותר אדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. האדם, כמו שראינו, שהשם יצר אותו עפר מן האדמה, פסוק זן, עדיין הוא לבדו. ולא טוב היותו לבדו. מה פירוש לא טוב היותו לבדו? פירשנו כבר שטוב פירושו זה דבר שהוא יש בו שלמות וקיום. זה לא טוב, לא שלמותו של האדם ולא לקיומו של האדם להיות לבד. ולכן צריך עזר כנגדו. כנגדו אין פירושו שהוא הולך נגדו, אלא מולו. נעשה לו מישהו שיעזור לו. יעשה לו עזר כנגדו. גם פה אנחנו רואים מחשבה של השם אלוהים. לפני שהוא יוצר את האישה, אעשה לו עזר כנגדו. כאן לא נאמר נעשה, אלא אעשה. ובכן, ויצר, לפני העשייה של העזר הזה כנגדו, שזה תהיה האישה, יש פה יצירה אחרת, פסוק י"ט. ויצר השם אלוהים מן האדמה, כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא לאדם לראות מה יקרא לו, כל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. השם אלוהים יצר את כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים. בהמה לא כתובה כאן, קרוב לוודאי שבהמות
אלה הבעלי חיים שנמצאים בסביבת האדם, הם כבר היו שם. אבל עכשיו הוא מביא לסביבתו של האדם כל חיית השדה וכל עוף השמיים. שוב, גם פה אין פירושו של דבר שעכשיו השם יוצר אותם ולא היה לפני זה בעולם. כן, אלא הכוונה שהוא, אותם אלה שהוא יצר אותם בחיית השדה ועוף השמיים, שלא נמצאים בסביבתו הקרובה, הוא מביא אותם עכשיו אל האדם בגן עדן לראות מה יקרה לו. למה זה חשוב מה יקרה לו האדם? דהיינו שהאדם יכיר את טבעם של כל בעלי החיים וידע כל אחד מה מהותו ואיזה תועלת הוא יוכל להפיק ממנה מכל בעל חיים, ולפי השם שהוא קורא לו השם הזה מתאים לייחודו של אותו בעל חיים. פסוק כף, ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. וכן כמו שהשם ציפה ממנו, הוא קורא שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, הכוונה שהוא היטיב להכיר את טבעם של כל בעלי החיים שהשם הביא לפניו. ומה הייתה הכוונה בקריאת השמות הללו ובמהות, הכרת המהות שלהם? זה בדיוק הסיפה של הפסוק. ולאדם לא מצא עזר כנגדו. זאת אומרת, הוא ראה שמכל בעלי חיים שהוא ראה עד עכשיו, אף אחד מהם לא יכול להיות עזר כנגדו, משום שכל בעלי חיים היה חסר להם דבר שיש לאדם, וזה מה שראינו בפרק הראשון, צלם אלוהים, יכולת ההבנה ויכולת שיתוף הפעולה איתו, והיות לו לעזר וחברה, לשלימותו. לכן, מאחר שאדם לא מצא עזר כנגדו, יבוא עכשיו מה שיעשה השם אלוהים. אפשר לפרש שכשהוא כתוב, עכשיו, כתוב בפסוק ולאדם, שהקריאה של השמות הייתה גם לאדם עצמו. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה, ולעוף השמיים, ולכל חיית השדה, ולאדם. כן, אפשר לקרוא את זה גם בצורה כזאת, מבחינת הפסוק, ולאדם. זאת אומרת, גם לאדם הוא קרא שם, זאת אומרת, הוא קרא לעצמו אדם, שהוא מבין שהוא נוצר מן האדמה, מבחינת גופו, הוא לא מצא, אבל לאדם הזה, הוא לא מצא את זה כנגדו. טוב, פסוק כף א', ויפל השם אלוהים תרדמה על האדם וישן, ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתינה. לשם הבאת האישה אל האדם, השם אלוהים מפיל תרדמה על האדם והוא ישן. אפשר לכאורה לראות בזה כמו הרדמה לשם ניתוח. יש פה איזו הרדמה עמוקה שהאדם ישן והוא לוקח מצלעותיו, אחד מצלעותיו. צלעותיו בתנ"ך, צלע זה צד. המילה צלע, שהיא מהעצמות של החזה שמגינות על האיברים הפנימיים, היא לא נמצאת בתנ"ך. אלא בתנ"ך צלע בכל מקום פירושו צד. לכן נראה, לפי מה שכתוב כאן, שהאלוהים לקח צד אחד של האדם, וזה קרוב לוודאי הצד האחורי של האדם, וסוגר בשר תחתינה. דהיינו, החלק האישה, הצד האחורי שלה דומה לצד האחורי של האיש, בזה הם שווים. אלא, והוא השלים את מה שהוא חתך מצד אחד הוא משלים את זה לזכר, את החלק האחורי, מצד שני הוא משלים את זה, את החלק הקדמי, להיות אישה. יש מן החכמים שסוברים שהאיש בתחילתו היה שתי פנים. פן אחד נקבה, פן אחד זכר. הוא חתך אותם באמצע והשלים את מה שהוא לקח באמצע. אבל זה לא מוכרח, אפשר לפרש גם כמו שפרשנו בתחילה.
האמנם היה כאן ניתוח ליצירת האישה, והלא אנחנו ראינו בפרק הראשון שהאלוהים ברא את האדם, זכר ונקבה ברא אותם, ולא שברא בהתחלה זכר ואחר כך ממנה עשה את הנקבה. אפשר לפרש את כל העניין כאן שכולו היה ראה את זה האדם בחלום, מעין חלום נבואי, והמילה שמצביעה על זה תרדמה ואישן. לא היה צריך לומר גם תרדמה וגם ואישן, אלא התרדמה הזאת היא תרדמה, בנפול תרדמה על אנשים בספר איוב, שזה היה משהו שהוא ראה בחלום. כל הדבר הזה הוא ראה שהאישה שהיא טובה אליו לגן עדן היא בעצם, כמו שהוא אומר אחר כך בפסוק הבא, שהאדם מבין שהיא חלק ממנו. טוב, פסוק כף ב', ויבן השם אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה ויביאה אל האדם. לכן את הצלע שהוא לקח, הצד אחד שהוא לקח מן האדם, הוא בונה מזה אישה, מביא אותה אל האדם. שוב, לפי שתי האפשרויות שפרשנו, או שזה היה הרדמה לשם הניתוח, או ביותר נראה מה שזה היה בחלום. עכשיו כשאדם מתעורר, הוא רואה לידו את האישה. לפי זה יוצא שהשם אלוהים הביא אישה מחוץ לגן עדן והביא אותה אל האדם, והוא רק רצה שהאדם ירצה מציאות של אישה לידו, שהוא יוכל להבין שהיא חלק ממנו, כמו שהוא אומר בפסוק הבא, פסוק כף ג', ויאמר האדם זאת הפעם עצם ממעצמי ובשר מבשרי, לא זאת יקרא אישה כי מאיש לא כוחה זאת. כשאדם רואה את האישה, זאת הפעם, אומר זאת הפעם, עכשיו, זאת הפעם פרשו עכשיו, זאת היא, האישה הזאת היא עצם מעצמי ובשר מבשרי. הוא רואה שבאמת הם דומים מאוד מאוד, ולכן הוא קורא לה שם אישה, כי מי יש לו ככה זאת. זאת אומרת, הדבר הזה עכשיו הוא חלק מהמסכת הכללית של קריאת השמות לכל בעלי החיים. כן, ראינו קודם שהשם אלוהים הביא אליו את כל בעלי החיים לקרוא להם שמות, והוא קרא להם שמות, ועכשיו הוא קורא שם גם לאישה הזאת, שהביא אותה בסוף, אחרי שהוא ראה שהוא לא מצא עזר כנגדו בקרב כל בעלי החיים. עכשיו, זאת הוא באמת, הוא אומר, זאת עצם מעצמי ובשר מבשרי, ולכן הוא קורא לה אישה, איש, אישה. אפשר לראות שהמילה אישה חסרה יוד, ותחת היוד בא דגש בעוד שם. פסוק כף ד', על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. התורה אומרת את זה, שהתחושה הזאת של האדם, שהוא ראה באישה עצם מעצמה ובשר מבשרו, וזה לא מעשה שהיה פעם אלא תמיד, לכן איש עוזב את אביו ואת אמו, למרות שהם אוהבים אותו ודואגים לכל צרכיו, הוא הולך לדבוק באישה זרה שאותה הוא לא מכיר, הוא דבק בה, והם הופכים להיות לבשר אחד. עד כדי כך הוא משתוקק לדבוק באישה, משום שהוא רואה בה עצם מעצמיו ובשר מבשרו. זה מסביר את המשיכה שיש בין אדם, בין איש לאישה. ומה זה והיו לבשר אחד? יש מפרשים שהכוונה היא זה שמהם נוצר ולד שהוא בשר אחד. הפרק הזה מסתיים בפסוק הבא, פסוק כף ה', והיו שניהם ערומים, אדם ואשתו, ולא התבוששו. ביותם בגן עדן היו שניהם ערומים. זה היה המצב שלהם לפני החטא. הם היו שניהם ערומים ולא התבוששו. למה כתוב והיו שניהם ערומים? אם היה אומר והיו ערומים ולא התבוששו, הרי כתוב האדם ואשתו. למה כתוב גם שניהם? זה מרמז על זה שהם היו ערומים ולא התביישו גם בשעה שהם נזקקו זה לזה. זאת אומרת, בשעת התשמיש או הזיווג, הם עשו את המעשה הזה בלי
להיות במקום מוצנע, או בלי לחסות את עצמם, ולא היה להם שום בושה מפני הדבר הזה. הדבר הזה צריך להבין אותו, מדוע לא הייתה להם בושה מערוותם, ומדוע נוצרה אצלם הבושה הזאת אחרי שהם חטאו, וזה אנחנו נראה להלן.